וזה איסול, אבל לומד זה כזית, אין פלסטיקו, כמו איזה? אקריליקו. אקריליקו. איסול כזית, אקריליקו, וסיד פונר לדנטרו, קורקר קומידה, איסול, אבל לומד זה כזית. ואלה דיחו האיס, תסקריביות אמן אונה, אונה קרטה, דה, הרד יסי ברכה אחרונה כנסיתה, כומר כזית כדי אכילת פרס. כאן תורס כדי אכילת פרס. אינטרונסס כדי אכילת פרס, אי אופיניוניס. ארגונוס דיסה, קואטרו מינוטו. ארגונוס דיסה, סייס מינוטוס. ארגונוס דיסה, סייטה מדיו מינוטו. אינטרונסס כדה אונו קונסו חכם. ארגון תעשו חכם, סיסו חכם דיסה קואטו מינוטו, קואטו מינוטו. סידיסה סס מינוטוס, תבוא עליו ברכה. סידיסה סייטה מדיו, תמיין תבוא עליו. כל הכבוד. אורקה זה תן את מוצו אופיניונס ותן את תודוס ראיסס. כי כזה סיר כדי אכילת פרש, וכתיין פה דנסית הפרה כומר, קואטו, נו, נו כזאי. כזאי סס מינוטוס. כדי אכילת פרס, פרס אס, או טרס וויבוס, או קואטרו וויבוס. כדה וויבו קואנטו ואלה, דוס כזית. תודס קואנטו אס, או סס כזית, או אוצ'ו כזית. אוצ'ו כזית, ציון הפרסונה, דיסה סס מינוטוס, או סטה ימדו, או דיסה קואטרו, תודס אסתה, תנה באסר, כסות. היא, אוי זמור, אשר לנות שזמור חכם רנדה, מוי חכם גרנדה חניו ודיחו זה אין קונטרו אין הליברו דה מרן אחידה זה אין קופיו זה ליברו דה ספר חרדים אין ספר חרדים היית הסקריטו דה דיסיר ברוך הוא שמו הסתה הסקריטו אין המדרש אז אנחנו סיסים עושה את הפוקיטו אספרסו פרן קונטה למדרש פרנות תנמוס הליברו, פרקי יש מדרש תהילים. יש לנו מדרש תהילים? אה, לא סביה. לא, ספר חרדים כן, אבל מדרש תהילים אנחנו צריכים. פרקי ספר חרדים זה אוביו, מדרש תהילים כבוסקמוס נוען קונטרמוס הוצאה המדרשים, פראיסטס קורטו, נוענת הטודוס. איז אוטו קוסס טחו אסטכניו, דאל טרחו און ליברו, דסטא אסקריסטה ליברו, סטא פמוסו, דאל דיחו דאסטה קוסה דסיבה רוחשמו, אבייס דאסטה מן הגמרה. דיחו מן הגמרה ביומה, גמרה ברכות. זה לא תניה תיאם פה פרה וסטיגה לגמרות, ולא נוסותו סאוריתא כתנמס קונטודוס, לוס ראיסס דלוס גאונים, איתודוס, תנסס אסטה לקוסה פוקיטו דנסיטה, pensar asunto otra vez renovar pensamientos sobre este tema. Ahorita una persona dijo a mí, si va a decir, Baruch Baruch Shemó, va a tomar tiempo, Bitul Torah. Porque el tiempo de la persona, Baruch Ata Hashem, está esperando, hasta el otro dice, Baruch Baruch Shemó, ahí Bitul Torah. Tiene razón. Este es grave el asunto. Pero yo tengo respuesta sobre este. Porque cuando dice el nombre de Hashem, necesita saber, yo dijo antes, yo tengo libro arriba, libro de Sefer HaOrah, es todo ese libro es solamente explicaciones de nombres de Hashem. Todo ese libro. Nada más. Libro completo para explicar qué es nombres de Hashem. ¿Qué tenemos de Borah Olam nosotros? Nombre. No tenemos nada, entendemos de Borah Olam. Única cosa que tenemos así, material, kilu, es nombre. Esta es la cosa que hay. Entonces, si pensar sobre el nombre de Hashem, o allá, o bebe, y lleve, Adon Akol, no es Bitul Torah. Es obligatorio, al revés. Es así necesita hacer, Jatfila. Propósito. Sí, propósito necesita. A veces es bueno de esperar poquito. Dar importancia al nombre de Hashem. Entonces, así, con todos, Bezat Hashem y Barach, nosotros tenemos una esperanza de Jajam y Didia, va a sacar mañana ahora Jaim de mañana, porque ahí adentro está más raíces, más fuerza el asunto de Baruch Baruch Shemó. Si él va a tener éxito, va a sacar para mañana ahora Jaim,
Ahí está adentro, está también esta halajá. Nosotros todos va a decirlo gracias por el esfuerzo.